שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו, והיום בלילה כולנו יחד מתכנסים בבתינו, וכל אחד לוקח נר ובודק בחורים ובסדקים, אם חלילה וחס נשאר חמץ. מחר בבוקר כל אחד מאיתנו לוקח את החמץ שמצא ושורף אותו בשריפת חמץ מרכזית או פרטית. שימו לב רבותיי, יום חמישי, ואנחנו חייבים לדבר על שלום בית. מה יש לדבר על שלום בית ביום כזה? אבל זו שאלה ממש צינית, שאלה לא נכונה. זהו היום של השלום בית המרכזי והגדול ביותר. נשות ישראל ביום הזה חובבות סדר, חובבות ניקיון, חובבות הלכה, חובבות אלוקים וחובבות את חג הפסח. הן תמיד תחמרנה על עצמן הרבה יותר ממה שדורשת ההלכה, ותמיד, אבל תמיד, הבעלים עלולים להיות אלו שיחטפו את הכריזה הנוכחית ויאמרו, שוב פעם האישה הזו הופכת את הבית שלנו לקורבן פסח. רבותיי, שימו לב, אתה כגבר מעולם לא נכנסת לראש של אשתך כאשר היא ביקשה ממך צמיד שרשרת או טבעת. מעולם לא אמרת לה למה להשקיע הון תועפות בצעצועים האלה, כי זה מצא חן בעיניה. ואם זה עושה לה טוב, אתה מחויב לעשות זאת, ובשבילך מרגע זה ואילך זו מצווה. גם אם אשתך רודפת אחרי גרגר אבק לא קיים, ואם מבחינתך זה מיותר, זה מזיק, וזה אפילו עושה רע לאווירה בבית, אתה אמור לאהוב את זה, ליקר את זה, לשבח ולפאר, ולהפך, למרוח חיוך רחב על שפתיך, ולשכנע את כל בני המשפחה עד כמה אשרינו שזכינו באמא שכזו נקייה. גם אם זה להפך, גם אם אתה נקי יותר מאשתך, גם אם אתה מסודר יותר מאשתך, אל תביא לפרעון את הצ'ק של הסדר שלך דווקא בערב פסח. להפך, תשלים עם האישה, תתחבר אליה, תעשה אתה ככל יכולתך השלמות לעבודה החסרה שלך, ותרבה את השלום ואת האהבה האמיתיים בבית. כי הבית שלנו, אם הוא נקי יותר או נקי פחות, לא יהפוך אותנו למאושרים יותר. אבל אם יהיה בו שלום בית אמיתי, נהיה אנו הורים מדהימים ומאושרים, ונזכה לילדים מאושרים ומדהימים עוד יותר. בהצלחה רבה וברוכים תהיו.